יא לכם חיים, אה? הכל מוקלט, חבר'ה. אולי עושים איזה דירה, אולי. קאי, תסתובבים, נדחפת. My corn, yeah, for the animal, yeah. Ah, this is for the animal. And cow. And we wonder why don't you take it? Is that we keep to the animal. Food for the animal, for the pig. זה עבור החיות. אז זה לא לקיבה. יש לך איזה מגבון או משהו? אולי כך. אז תביאו לסבתא, לא לכם. תביאו לסבתא, סבתא צריכה. אתם הולכים בסדר. את אוכלת מנפל את זה כבר הלאה. איך איך שבאה? אמא. כן, כן. וואו, תאים על הכבוד. מה קרה? תסתובבו אליי. אתה גם שיכין לך? לא, אז נתקדם. יאללה. אנחנו שכחנו את הכוס. גידור, הוא הביא לך שתיים, את מבינה הוא הביא לך שתיים? לא, יש לי שלא. הסצנה הכלכלית במקרה הזה לרגליים. השיחה, זה להתאמץ מונה אחורה, זה עלייה. זהו שאתה, מאחורה, תקלי, עלייה. שמה ככה ודוחפת. הצלחתי. מה בדיוק המטרה? סתם, הוא עושה עם זה קולות. סתם, זוזו, סלם, לא אצלח לך, אתה קטן. הצלחתי! יופי. תודה. מה, עמית? גולו. רגע, אבא. סליחה, אילי? אילי. לב, תסתובב אליי? רגע. בודו. ראיתי את ה... ראיתי את השיניים שלו? לא, סגור את האצבעות. יש לנו עוד עלייה, עינת. עינת, יש לנו עוד עלייה. יכול להיות. את מנפלת, חושבת שאת כבר יודעת, ואת רק מתחילת עלייה. עלינו למעלה, זהו, לגבעה, אנחנו ביער. זהו. אבל היה לך כיף ללכת בשדה תירס? טוב, הגענו לפסגה ואנחנו כבר יורדים במשך איזה רבע שעה. מזג האוויר עכשיו נעים, לפחות לא חם. אני לא יודעת אם זה לכיוון הזה, זה לא לכיוון הזה. תקשיבי, זה עיקוף, יש עיקר. זה עיקוף. לא, עדיף ללכת את העיקוף. ולא איפה ש... פונצ'ו. איזה חמוד הוא.
נכון, אבל זה משמאל. את המעגל המים, חביוניות מתכת, בטון האלה, אמיתו? כן. זה בטון חמודה. זה המים האלה ששמענו, חשבנו שאנחנו שומעים נער. תראו מה לעזור את התרנגולים. הם בבית ספר כאילו? היום זה שיעור כלכלת בית, הם לומדים איך שוטפים כלים. תראו את האפרוחים, איזה קטנים. כמה שקלנו עוד ללכת? עוד 10 דקות? לא, ואיפה הם? שם, את רואה את הבית הגדול הזה שם. בית גדול? לא, אני רק הכי גדול פה. הנה, הוא חוטף.